הגמרא אומרת שיש בתורה שלושה קל וחומר, ובעצם הדבר מתקשר למסקנה של הדברים שהיו כאן. הקל וחומר, אחד מהם, ניקח אחד מהשלושה קל וחומר שישנם בתורה, משה רבינו אומר לבני ישראל לפני מותו, הם בעודני חיים אומרים הייתם עם השם אלוקיכם, ואף כי אחרי מותי. כלומר, כשהייתי חי, אתם לא קיימתם מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אחרי שאני אמות, בוודאי ובוודאי שכך יהיה. עכשיו, משה רבינו לא אומר את זה כנבואה, כך מסיקים, זה קל וחומר, כלומר, אני מסיק באופן הגיוני שזה מה שיקרה. הקל וחומר הזה כמובן מגלה, רומז, וזה מה שלמדנו מדברי הרב מיכאל, על איזושהי תיאוריה, אותו אלפא. כלומר, מה גורם לאנשים לקיים מצוות? נוכחותו של משה רבינו. קח את משה רבינו, יפסיקו לקיים מצוות. אבל אם תניח הפוך, שנוכחותו של משה רבינו מעצבנת את קורח ואת עדתו, ולכן מתחילה אווירה של סרבנות, יעלה משה רבינו מן הבמה, אז כל ישראל עובדים את הקדוש ברוך כמו שהיה בזמן יהושע. זאת אומרת שבעצם, אם אני אומר שהקל וחומר הזה הוא קל וחומר טוב, מאיזושהי סיבה פורמלית, מכאן שאני מסיק שמשה רבינו הוא זה שמחזיק את קיום המצוות בעם ישראל. מה אני רוצה לומר? כאשר אני מחליט שישנו מודל הגיוני, מכשיר, מפתח כזה, מפתח, בעיניי זה כמו מפתח צינורות של שרברבים, אני מצטער, הדמיון המתמטי שלא כל כך חזק לדבר על טופולוגיה, לדבר על מכשירים מכניים, אז מכשיר מכני פותח או מפתח, פותח מנעול, אז אני גם יכול לייצר, אני יכול לעמוד מהו ההיגיון שעומד מאחורי הדבר על ידי בחינת הקל וחומר. אבל בואו נבדוק מה קורה כשההיגיון כבר קיים, ואז נראה אם זה עומד במבחן הקל וחומר. זאת אומרת, אנחנו למשל נאמר שאם חופה עושה אירוסין, אז המהות של האירוסין לא נעשים על ידי ההנאה, על ידי תמורה, כי חופה אין בה לא הנאה ולא תמורה, חופה יש בה משהו אחר. אבל אם נראה, אם כשנפתח את הדלת, נראה שבאמת ההיגיון הוא בהכרח אחר, אז יש לנו כאן בעיה, אז משהו כאן לא עבד. זאת אומרת, אז יש פער בין ההיגיון שהושג מתוך המודל שבנינו, לבין ההיגיון שראינו שהוא גם כן ניתן, והוא נשאר למסקנה, כלומר, והוא עובד ועובדים איתו בהלכה, והוא קיים והוא מתפקד, והוא לא יכול לתפקד יחד עם משהו אחר, אלא הוא ההיגיון שפועל בהלכה. ואז באמת השאלה, ידו של מי גוברת, של המודל או של ההיגיון. באמת, עד כאן פחות או יותר. אז בואו נראה. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. נגיד. עכשיו, החבות בנזק, קשור סביב הרעיון של דיול הבא מן הדין להיות כנידון, שהזכיר אותו רב מיכאל, אני אדבר על ההיגיון של חבות, הכל עוסק, חלקה הראשון שמסכת בבא קמא, והדברים שרב מיכאל דיבר עליהם, עוסקים בחבות של בעלים בנזק של הבהמות שלהם, של בעלי החיים שלהם. כן, לא משנה אם זה פרה או כלב או כל בעל חיים אחר. אז מהי הגדרת החבות? כל נפש חיה שהיא ברשותו של אדם שהזיקה, הבעלים חייבים לשלם. זהו, שהרי ממונם הזיק. והרמב״ם כותב ומביא פסוק בתורה, כדרכו. הוא תמיד אומר, אני אתחיל מהתורה שנכתב ואסביר את הרעיון. הדבר השני, כמה משלם? יש חבות בנזק. כמה הוא משלם? אם הזיקה בדברים שדרכה לעשותם תמיד כמנהג בריאתה, כלומר טבע הבהמה לעשות כך, כגון בהמה שאכלה תבן או עמיר או שהזיקה ברגלה כדרך הילוכה, חייב לשלם נזק שלם מן היפה שבנכסיו. ובהמשך, נדלג על הקטע, ואם שינית ועשת מעשים שאין דרכה לעשותם תמיד והזיקה בהם, כגון שור שנגח או נשך ואין דרכו לעשות כך, כי אני מדבר על שור שהוא בעל חיים להובלה
למסע, כן, והוא גר, הוא נמצא בתוך, בחברת בני אדם, אז אין דרכו לגוח או לשוח, חייב לשלם חצי נזק. נעזוב מגוף המזיק עצמו, נעזוב. כלומר, החבות גדולה יותר בדברים שהדרך לעשות, מאשר בדברים משונים. עכשיו כלל, כמה כללים הלכתיים. העושה מעשה שדרכו לעשותו תמיד כמנהג בריאתו, הוא הנקרא מועד. למה מועד? אתה הבעלים מוזהר ועומד, כי השור יכול לעשות פעולה מסוימת. והמשנה ועשה מעשה שאין דרך כל מינו לעשות כן תמיד, כגון שור שנגח או נשך, הוא הנקרא תם. עכשיו, תם יכול גם להפך למועד אם השור הזה דרכו לעשות, כך זה לא ענייננו כרגע. כל מועד, כותב הרמב״ם בהלכה הבאה, בהלכה זין, כל מועד משלם נזק שלם, וכל תם משלם חצי נזק. זה הכלל. מה ההיגיון שבו? אני חושב שההיגיון ברור, אבל נראה את ההמשך. הקטע הקריטי הוא ההמשך. במה דברים אמורים? שתם, אמרנו שמועד משלם נזק שלם מן היפה שבנכסיו, במה דברים אמורים? כשנכנסה הבהמה לרשות הניזק והזיקתו. אבל אם נכנס הניזק לרשות המזיק והזיקת בהמתו של בעל הבית, הרי זה פטור, ואותו הדבר גם ברשות הרבים. מה הדין ברשות הרבים? כאשר הנזק הוא שכיח, בכל דבר שהנזק הוא שכיח, אומר הרמב״ם מהי ההלכה, הרי זה פטור מפני שיש לרשות להלך בכך, ודרך הבהמה להלך כדרכה ולאכול ולשבר כדרך הילוכה. אומר הרמב״ם נימוק, מדוע נזק שהוא שכיח, המזיק פטור אם יש לו רשות להיות במקום הזה, אם יש לו רשות להחזיק את הבהמה? כי באיזשהו אופן הרשות להחזיק את הבהמה כוללת גם כן את הצפי שהבהמה תזיק. כי הרי זה דבר שדרך הבהמה לעשות, ולכן מאחר שיש רשות להיכנס, והיות הבהמה דרכה להזיק, ממילא הוא לא חייב לשלם כאשר הבהמה הזיקה. אני דילגתי פה על שלב הגיוני שהרמב״ם במורה נבוכים ישלים אותו. מהו מקור ההנחה ההגיונית שיש תלות בין הרשות ללכת לבין הפטור? זה גמרא, יתיב רבי יהודה נשיאה ורבי הושעיה, המוראים מהדור השני של האמוראים, אקיל עד רבי יהודה, על פתח ביתו שהיה מיוחס, לפתח הבית שהיה מיוחס לרבי יהודה, לתנא רבי יהודה, או אולי לרבי יהודה, על הפתח של רבי הנשיאה, נפק מילתא מביניו, קשקשה בזנבה, מהו? בהמה שהולכת, קשקשה בזנבה ושברה כלים. האם הבעלים חייב? אמר לו השני, וכי יוחזנה בזנבה וילך? מה אתה רוצה? איך אפשר למנוע נזק כזה? הבעלים יצטרך להחזיק את הזנב של הבהמה? אומרת הגמרא, יחי קרן נמי וכי יוחזנה בקרן וילך? אומרת הגמרא, החיישת קרן לב אורחי האורח. קרן אין דרכו להזיק, ובהמה ושן ורגל, או לחשקש בזנב, דרכו לעשות. עכשיו, מה כתוב כאן בגמרא? ונחשוב לרגע אחד על הדבר שכתוב כאן. מה יותר חזק? מה יש לו ערך? מה יותר קל לחייב בנזיקים? דבר שדרכו לעשות או דבר שאין דרכו לעשות? אנחנו רואים את זה מן התשלום. דבר שדרכו לעשות משלם נזק שלם, דבר שאין דרכו לעשות משלם חצי נזק. וזה גם היגיון של ברזל. כי דבר שדרכו לעשות אתה צריך לצפות, דבר שאין דרכו לעשות אתה מופתע. אתה אומר, מה, מקס היקר שלי התחיל לגוח? לא חשבתי, כן, איך אתה אמרת על הילדה שהבית מסודר, מה פתאום, וזה באמת התכוונת לחוץ לארץ, שהבית, החדר של הילדה מסודר, זה התכוונת קורה בחוץ לארץ, אז השור שלי נגח, זה לא יכול להיות, לכן משלם חצי נזק. עכשיו, הדבר הוא שאם כן, יש ערך יותר חזק לדרכו להזיק, מאשר דבר שאין דרכו להזיק. לעומת זה, לגבי החיוב ברשות הרבים, במקום שיש רשות לשניהם להיכנס, זה הפוך. דבר שדרכו להזיק, מה אני אומר, וכי יוחזנה בזנבה וילך.
כלומר, אם ניתנה לי רשות להיכנס, בוודאי שאי אפשר לחייב אותי אם הזקתי, כי זאת הדרך, ואני לא יכול לשמור על כל בהמה שלא תזיק. לעומת זה, אם זה דבר שאין דרכו להזיק, הרשות להיכנס לא כוללת את הצפי לנזק הזה. בואו נראה את הניסוח של הרמב״ם במורה נבוכים, ממש מתאים, ראויים הדברים למי שאמרם, כלל אלו הדינים מן היושר מה שהעיד עליו, וזה ששן ורגל ברשות הרבים פטור, שהוא עניין שאי אפשר לשומרו, זה מה שאמרה הגמרא, וכי יוחזנה בזנבה וילך, ומה שיבוא בהם מנזק גם כן שם הוא מעט. ומי ששם דבר ברשות הרבים הוא שפשע בנפשו ונתן ממונו לאיבוד. אחת מחוויות הנערות שלי, אחרי מלחמת ששת הימים נפתחה חנות מכולת ברובע היהודי, ואף פעם לא ראיתי בבקמה עם שור וחמור וכל זה, ושם אני רואה ארגז לחם עומד בפתח המכולת כנהוג בחנויות מכולת של פעם, וחמור אוכל את הלחם. אז ממש ככה, אז אמנם כתוב זה במקרא חמור לחם, אבל שם זה פירוש אחר. על כל פעמים עומד החמור ואוכל את הלחם. אז אומר הרמב"ם, מי החמור האמיתי כאן? בעל המכולת. אתה שמת את הלחם בפתח החנות, אז אתה פושע. הוא שפשע נפשו ונתן ממונו לאבד, לאיבוד. מדוע? כי ידעת שיש בהמות, וידעת שבהמות אוכלות, לכן יש רשלנות תורמת, אפילו יש רשלנות עיקרית של הניזק, לעומת זה הרשלנות של המזיק היא, מותר לחמור להיות פה, וחמור דרכו לאכול. אז מה אני צריך לעמוד ולשמור את החמור שלו יאכל, וכי יוחזנה בזנבה וילך? לא צריך. עכשיו הוא אומר, ואומנם, אבל בשדה הניזק זה הפוך, יהיה חייב על השן והרגל בשדה הניזק. כי מה, אתה אסור לך להיכנס? אומנם הזק הקרן והדומה לו, אשר אפשר לשומרו בכל מקום, אי אפשר להולכים ברשות הרבים להישמר. כלומר, אדם שהולך ברשות הרבים לא יכול להישמר משור שיתנפל עליו ויגח אותו. למה? כי זה לא צפוי. הוא יכול להישמר מנזק צפוי, הוא לא יכול להישמר מנזק לא צפוי. ולכן אין את הרשלנות התורמת של הניזק. מה נשאר? קצת רשלנות של המזיק, לא ממש. לכן כמה הוא משלם? חצי נזק. אם כן, ההלכה וההיגיון שבהלכה נתון כהלכה פה בגמרא, נתון ברמב״ם בהקדמה לנזקי ממון, ונתון במורה נבוכים. זה נתון. כשאתה שואל מתי האחריות גדולה יותר, דבר שדרכו להזיק או דבר שאין דרכו להזיק, אז מה אתה אומר? תלוי איפה. ברשות היחיד, ברשות הניזק, ההיגיון נותן שדבר שדרכו להזיק אתה אחראי יותר מאשר דבר שאין דרכו להזיק. ברשות הרבים זה הפוך. ברשות הרבים, דבר שדרכו להזיק אתה אחראי פחות מאשר דבר שדרכו להזיק אתה לא אחראי בכלל, דבר שאין דרכו להזיק אתה אחראי במקצת. זה ההיגיון והוא נתון. זאת אומרת, זה לא היגיון שאפשר לשנות אותו על ידי איזושהי מסקנה או על איזשהו מודל. ההיגיון נתון במסקנה, זאת המסקנה וזאת ההלכה הפסוקה. עכשיו בואו נראה. המשנה שעליה דיבר הרב מיקי, הרב דוקטור מיכאל אברהם, דיבר על המשנה הזאת. שור המזיק ברשות הניזק, כיצד? נגף, נשך, רבץ, כל אלה הם מעשים תוקפניים שהשור לא רגיל לעשות אותם, בעת ברשות הרבים משלם חצי נזק. זה מה שאמרנו, הניזק לא יכול לשמור את עצמו, והמזיק לא רשלן לגמרי, מכיוון שסוף סוף זה נזק לא צפוי. ברשות הניזק, רבי טרפון אומר נזק שלם, וחכמים אומרים חצי נזק. אומר רבי טרפון, קל וחומר. אמר להם רבי טרפון, ומה במקום שהקל על השן והרגל ברשות הרבים שהוא פטור, החמיר עליהם ברשות הניזק לשלם נזק שלם? מקום שהחמיר על הקרן ברשות הרבים לשלם חצי נזק, אינו דין שנחמיר עליו ברשות הניזק לשלם נזק שלם. אמרו לו דיו לבא מן הדין להיות כנידון, על זה דיבר רב מיכאל. עכשיו בואו נראה מה שטוען רבי טרפון. הוא אומר, אתה יודע מה? אני טוען שמהו המזיק החמור יותר? המזיק המשונה. הרי אתה רואה שברשות הרבים הוא משלם, ונזק רגיל המזיק לא משלם.
אם כן, נזק משונה חייבים יותר. אז ברשות הניזק, ודאי שנזק משונה ישלם נזק שונה. מה הבעיה? הבעיה פה לא אם דיו לבא מן הדין להיות כנידון, זה דבר פורמלי. הבעיה היא אחרת, רבי טרפון אומר דבר שהוא לגמרי לא הגיוני. הוא בונה מודל והמודל הוא משולל היגיון. מכיוון שאנחנו אומרים ששני הפרמטרים של שכיחות הנזק ואיפה הנזק נעשה, שניהם קובעים. לכן הפוך הדברים, ההיגיון הסופי שנשאר למסקנה והוא לא שנוי במחלוקת, הוא איך הדברים מתקשרים. כל נזק שהוא שכיח ברשות היחיד צריך לשלם, ברשות הרבים לא. נזק שהוא לא שכיח, יש רשנות פחותה, אבל היא זהה ברשות היחיד וברשות הרבים. אם כן, מהו הקל וחומר? אז עכשיו, אם אני רואה את הקל וחומר באמת כמודל מכני לגמרי, כמנגנון מכני, פירושו של דבר שנותן לי תשובה שהיא שוללת את ההיגיון. זאת אומרת, אז ההיגיון או התיאוריה או האלפא שחיפשנו פשוט לא עובד. ואני לא יכול למצוא משהו חדש, כי את התשובות הנכונות כבר יש לי. התשובות הנכונות כבר נמצאות. וכשחכמים, אז מה תגידו? טוב, זאת דעת רבי טרפון. מי אמר שרבי יהודה נשיאה ורבי יושעיה עברו לפי רבי טרפון, עברו לפי חכמים? חכמים לא אומרים שזה לא הגיוני, הם לא באים ואומרים שהתיאוריה שבנית מתוך הקל וחומר היא לא נכונה. מה הם אומרים? יש עניין פורמלי, דיו לבא מן הדין, אם אתה יכול לסובב. בא רבי טרפון ואומר נסובב את הקל וחומר. זה שאלה אם אתה יכול לסובב את הקל וחומר, אתה לא יכול לסובב את הקל וחומר. עכשיו, עוד יותר גרוע זה הדבר הבא. עד כאן זה קצת גרוע, היותר גרוע זה ההמשך. איך ניתן לקדש אישה? זה קל וחומר בסביבות הסוגיה שדיברתם עליה, אבל רעיון אחר, יותר פשוט. ובעלה, כי ייקח איש אישה ובעלה. פרשת כי תצא, פרשת הגט. אז כי ייקח איש אישה ובעלה. מלמד שנקנית בביאה. אדם לוקח אישה והיא נהיית אשתו על ידי שהוא בועל אותה. והלו דינו. למה צריך שהתורה תכתוב ובעלה? היה אפשר לוותר על זה וללמוד את זה שביאה קונה מקל וחומר. ומה יבמה שאין נקנית בכסף, נקנית בביאה? יבמה יבוא עליה ובעלה והייתה לו לאישה. כך כתוב לגבי יבמה. מה יבמה שאין נקנית בכסף, נקנית בביאה? אז סימן שמה יותר חזק? ביאה יותר חזקה מכסף. זו שנקנית בכסף, דהיינו אישה, אינו דין שתקנה בביאה. אמר רב אשי, משום דאיקה למימר, מיקרא דדינא פירחא. מהי הפירחא? מהיכא קמאי תתלה מיבמה. מה ליבמה שכן זקוקה ועומדת, ולכן היא נקנית בביאה. תאמר בזו שאין זקוקה ועומדת. עכשיו השאלה היא, מה זה זקוקה ועומדת? תיאוריה או פרמטר מוחלט? זאת אומרת, היבמה נקנית בביאה. האם אתה אומר, ליבמה יש נקודה נוספת של כוח שהיא זקוקה ועומדת, ולכן קל לקנות אותה, אבל קשה לקנות אישה, האם זה הרעיון? או שיש בזה איזשהו עניין הגיוני? עכשיו נראה את התוספות. מה ליבמה שכן זקוקה ועומדת? אומר התוספות, הרי הפרחה הזאת היא מאוד מוזרה. הרי זה שהיא זקוקה ועומדת, אם יותר קל לקנות, אם אתה מתייחס לזקוקה ועומדת כאל שיותר קל לקנות אותה, כלומר שיבמה יותר גדולה מאישה לפי המודל שהראה הרב מיכאל, אם כן, ודאי שהיא תקנה בכסף. למה היא לא נקנית בכסף? כי זה לא נכון. הוכחתי לך שמה שהיא זקוקה ועומדת לא נכון, לא עושה אותה יותר קלה לקנייה. הלא אין מועיל הזקיקתה לעניין כסף. ואם כן, כל זה אכניס בקל וחומר. ונימח, ומה יבמה שאף על פי שהיא זקוקה ועומדת? אין נקנית בכסף, אין נקנית בביאה. אישה שאינה זקוקה ונקנית בכסף, אינו דין שנקנית בביאה, ולא יזיק לה מה שאינה זקוקה. ואותו דבר הוא אומר בפרק יצד הרגל. בקל וחומר של רבי טרפון, הקשרי, מה לשן ורגל די זה כאן מצוי? לכאורה שואל הרי את השאלה שאנחנו שאלנו. הרי מבחינת ההיגיון, שן ורגל איזה כאן מצוי, ולכן ברשות היחיד זה רשלנות נוראה לשחרר את השור שלך ברשות היחיד. אבל קרן, זה שהשור שלך ייגח שור אחר, סתמת לו את הפה, קשרת לו את הרגליים. הוא לא יכול להזיק בשן ורגל. איך הוא הזיק? הוא נגח.
הדבר הזה לא היית צריך לעלות בדעתך, מה לשם ורגל דאיזה קו מצוי, תאמר בקרן שאין איזה קו מצוי, ומפרש ריאתם, ולעניין חיוב נזק שלם ברשות הנזק, לא בחום ראי. למה? שהרי אינה מועלת כלום בשם ורגל לחייב חצי נזק ברשות הרבים כקרן. וכל זה עשים בקל וחומר, ומה שם ורגל שאף על פי שזה קו מצוי, פטורים ברשות הרבים, חייבים ברשות הנזק נזק שלם, קרן שאף על פי שנזק קו מצוי, חייב ברשות הרבים חצי נזק, אינו דין שלה בחצר הנזק נזק שלם. מה שאומר פה התוספות, בעצם, עניות דעתי, מנתק כל קשר אפשרי בין המודל לבין ההיגיון. אין עכשיו קשר. כי הרי אמרנו שמה ששן ורגל איזה קו מצוי, זאת סיבת הפטור ברשות הרבים. מאחר שאיזה קו מצוי, הנזק היה צריך לצפות את הנזק, ולכן זאת סיבת הפטור ברשות הרבים. כמו שאמרו רבי יהודה ורבי הושעיה, וכי יוחזנה בזנבה וילך. מה אומר התוספות? לא, אני הופך את זה, היות ושן ורגל פטורים ברשות הרבים, למרות שאיזה קו מצוי, ואף על פי כן חייבים ברשות הנזק נזק שלם, זה מראה את החומרה הגדולה שיש בה. זאת אומרת שבעצם אני לוקח, זה מין דבר באמת מאוד מאוד מוזר מה שנעשה כאן, במיוחד אם אני אטען שהפרחה של התוספות, הרעיון הזה של התוספות, הכל הכניס בקל וחומר, זה לא רעיון בתיאוריה, הוא לא מועיל לתיאוריה כלום. הוא בוודאי שייך לתחום של המכניקה, של המנגנון של הקל וחומר. אבל מה הוא עושה בעצם, הכל להכניס בקל וחומר? גם במקרה הזה וגם במקרה הזה, מה עושה הכל להכניס בקל וחומר? מנתק את המנגנון מן התיאוריה. ואני לא מדבר שהוא יוצר תיאוריה אחרת או עוזר לחפש תיאוריה אחרת, כי אין תיאוריה אחרת, יש תיאוריה אחת. ואז מה שקורה בקל וחומר, יש מנגנון של קל וחומר ויש הצדקה. בתוך המנגנון, בתוך המטריצה של הקל וחומר, אומר התוספות, יש אפשרות לטעון שעדיין הקל וחומר הוא תקף, אבל מה בעצם קורה? התיאוריה שמתקבלת לא מחזיקה מים. אין תיאוריה שתוכל להחזיק את זה, כי התיאוריה שהתקבלה אומרת ששן ורגל, היות ואיזה קם מצוי, לא למרות, היות ואיזה קם מצוי, פטורים ברשות הרבים. כלומר, היזק מצוי זה לא אומר כלום. השאלה היזק מצוי איפה? היזק מצוי ברשות הרבים זה פטור, היזק מצוי ברשות היחיד זה חיוב. ולכן כשהשאלה האם היגיון ברזל עובד, אז אני חושב שהוא לא עובד אף פעם. זאת אומרת, מה שאתה רואה פה שעד רבה, זה שזה הגיוני, אומר התוספות, הכל להכניס בקל וחומר, ואז אני בעצם, כן, אני חותך את הראש, או חותך, מנתק את הקשר שיכול להיות בין ההיגיון לבין הקל וחומר. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה לבקש מהדוברים להתקדם לכיוון השולחן כדי לקבל שאלות מהקהל. אז אני רוצה לאסוף כמה שאלות, אבל אני רק מבקש שהשאלות תהיינה מוגדרות בקצרה ומסתיימות בסימן שאלה. הכל מתבסס על זה, כמו שנאמר שם על הרי כמיכל, שלא הפתרון הנכון, אלא הפתרון של האדם. אבל בלמדנו רבינו קלמן ואחרים שהאדם הוא לא רציונלי. אז כל העסק בעצם על מה עוברות, על תירת הרגולת. איפה הסימן שאלה רק? זה הסימן שאלה. אם אתה יוצא מנקודת הנחה כזאת, אז גם בלי המודל אל תפרש שום דבר. אם אתה מפרש, תגיע לתוצאות הלא נכונות, כי אתה לא רציונלי. אז כל מה שהמודל שלי עושה זה רק להחליף אותך, זה הכל. אם אתה חושב שאתה לא יכול לפרש, אז גם המודל לא יעשה את זה. שמחשב יוכל לעשות גבולות מהסוג, אבל מחשב בעולם לא יוכל להגדיר תכונות. כל המודל זה דורש שזה דיון יותר רחב, ויש לי יותר השערות מאשר תשובות. אז השאלה האם מחשב יכול לעשות את זה, כמובן בהנחה שאני מצטמצם לבעיות מאוד מאוד מסוימות, כי רק לגביהם בינתיים יש לנו אלגוריתם.
אבל מעבר לזה, ברור שצריך לבחור את האנטריס של המטריצה, את ה... מי הם התכונות הרלוונטיות שאפשר יהיה להכניס אותן לאותה טבלה. ההשערה שלי, וזאת השערה, שאם אתה לוקח את כל התכונות, בלי לעשות שום ברירה משום דבר, את כל מה שיש בכל ההלכה, התשובה תצא נכונה גם בלי ברירה. כל מה שאנחנו צריכים רלוונטיות של תכונות, זה רק בגלל שאנחנו רוצים להתמקד בחלק מהם במקום לעשות משהו בלתי אפשרי. אבל אם לא, אז באמת מחשב לא יוכל לעשות את זה. לגבי דברים שהם לא בהלכה, אין? לא משנה, אותו דבר. אותו דבר, תשובה אותו דבר. אני יכול לשאול שאלה משל עצמי לסיום? לא, אפשר לשאול שאלה אחת. כן. למה להגיע למסקנה שההיגיון לא עובד אף פעם, ולא לבחור במסקנה שיש תוספות אחד משונה? כל העניין בלית יפה מאוד. אז לי אומר פה את הדבר משונה. לא, ההצהרה מתחילה מרבי טרפון והמשנה, ולא מהתוספות. התוספות מנסה לתקן. התוספות שואל את השאלה ומנסה לתקן ואומר על כוחן לנתק את הכדור הפורח הזה. כלומר, אני חותך את החבל של הכדור פורח ונותן לו להמריא. כי הרי רבי טרפון, הבעיה היא במה שרבי טרפון אמר שקרן חייבת ברשות הניזק נזק שלם. זה הרי לא נכון, הרשלנות היא חלקית, מה פתאום שיהיה נזק שלם? ואז אומר התוספות, ננתק את החבל. נכניס פרמטר שהוא של התיאוריה ולא של ההלכה המעשית, אני אדרבה, אני לוקח אותו לכיוון ההפוך. זאת אומרת שלפי דעתי מה שהוא אומר, שאתה מנתק את ההיגיון מההלכה. לכאורה זאת, אם היה פירוש אלטרנטיבי, היה מעניין. הדבר המעניין לגבי התוספות, שהרעיון שכל זה הכניס בקל וחומר, הוא תפיסה הגיונית שמצאתי אותה בעשרות ראשונים ואחרונים ופוסקים, שאומרים, משתמשים בזה כטיעון הגיוני לתיאוריה שלהם. לא, לאו דווקא בפרשנות. אוקיי, העיר עוד הערה בקשר לזה, כי אין זמן להאריך. א', כל זה הכניס בקל וחומר, יש לנו פרק בספר שאנחנו מסבירים אותו לפי המודל שלנו. גם את כל זה הכניס בקל וחומר. אבל מעבר לזה, אני גם לא מסכים למסקנה, ובשביל זה צריך פירוט יותר רחב, לא מסכים. התוספות הזה הוא הגיוני, ורבי טרפון גם הגיוני. אתה הנחת את ההנחות של חכמים, ולכן נוצרה לך הסתירה, כי אתה לפי חכמים באמת זה אלפא ובטא. אבל כשחכמים שואלים את רבי טרפון, כבר התוספות על המקום אומר שהם שואלים את זה לשיטתו. ולכן הם עצמם בכלל לא מקבלים את זה. תשובה טובה בשביל. טוב, זה כמו שאמרתי, צריך לראות את הסוגיה. תשובה בתוך הסוגיה, צריך לראות את הסוגיה. אוקיי. אמרתי, העליתי את האפשרות הזאת ששיטתו של רבי טרפון, אבל אני לא חושב שבזאת המחלוקת. שאלה אחרונה? כן, רציתי לשאול את הרב שבתאי, אם יהיה נכון מה שאני הבינותי, שאתה רואה את הנושא הכללי, היגיון, לוגיקה והלכה בשיטות דרש, בצורה כזו, ואני אומר את זה לא לשלילה, קודם אתה יורד את החץ, ואחר כך אתה מסמן את המטרה, כשהחץ הוא, הרעיון של ההלכה, שבסופו של דבר צומח בקדוש ברוך הוא, ועליו לא תהיה מחלוקת. לכן, אתה כבר לוקח מעצם העובדה שה,